מאבותיך. יהיה פה טוב. יהיה פה טוב. חברים, בפרק זמן קצר מאוד, ביותר, בתוך דור וחצי, פחות או יותר, עברנו ממצב של מדינה ענייה מרודה, למצב של מדינה עשירה. זה קרה בפרק זמן קצר, תוך כדי מלחמות וקליטת עלייה, בעשור הראשון 600,000 קלטו כאן 1.5 מיליון. עכשיו אני אתן לכם דוגמה, זה דוגמה מקרו, אבל אני אתן לכם דוגמה מהמשפחה שלי. סבתא וסבא, סבא מימון, סבתא חנה, קוקה, עלו ממרוקו, ממקנס, 13 ילדים, 2 דירות עמידר קטנות בפרדס חנה, כן, פרדס חנה, הכרך הגדול, פרדס חנה, סבא שהיה במרוקו סוחר, פה בארץ, הוא עובד ניקיון במועצת פרדס חנה, וסבתא בבית כמובן עם הילדים. זה נקודת הפתיחה, בסדר? זה 13 ילדים. דור אחר כך, הדור של אבא שלי והאחים שלו, ברוך השם כולם מסודרים. אף אחד מהם לא... זה, היותר צעירים כבר גם רכשו השכלה, אבל הגדולים הלכו לעבוד. קבלן חשמל, או קבלן שיפוצים, או זה, כולם הסתדרו, ברוך השם, מסודרים, כמו שצריך. בתים, זה, הכל טוב. הנכדים, בסדר? יש לי בן דוד שכבר עשה 2 אקזיטים. 2 אקזיטים. עשה חברת סטארט-אפ, מחר, כבר. בתוך דור וחצי, עכשיו, זו דוגמה. תוך דור וחצי, ההורים הגיעו ניצולי שואה, הילדים כבר, יש להם קומות בעזריאלי. כי הוא הקים את משרד עורכי דין. שפע עצום, טוב כאן. ארץ ישראל מלאה בשפע. תפרו לדבר הזה כלכלת הייטק שתפורה לעם היהודי, כדי לייצר כאן מדינה עשירה. כי אנחנו חייבים להיות עשירים וחזקים, כדי שדבר המוסר של השם יתברך יישמע. אתה לא רוצה לשמוע מוסר מאיזה סמרטוט, אתה רוצה לשמוע מוסר מאומה מצליחה. בוא'נה, אלה מצליחים, מה הסוד של ההצלחה שלהם? סוד המשפחה, הנאמנות, סוד הטהרה, הקדושה, התורה, המוסר. זה, אז אנחנו רוצים ללמוד מהם, רוצים להיות כמוהם. אני גם רוצה להיות מוצלח. כדי להיות מוצלח אני צריך להיות גנב? צריך להיות מה? רוצח? צריך להיות שודד? לא. כדי להיות מוצלח אני צריך להיות כמוהו, כמו העם היהודי. ישרים, נאמנים, מתפללים להשם יתברך. כל האומות ילמדו מאיתנו. שצריך להיות מאן דאמר. זה הפסוק. יש לכם מושג למה הפסוק הזה מודגש? חוץ מזה שזה פסוק דרמטי? כי זה קורה. ובגלל עוד משהו. בתורת הרמז, שנדבר עליה מחר בחבורה, עשו כל מיני בדיקות. אחת הבדיקות עשו, אמרו בוא נראה את הפסוקים בתורה, נספור אותם. הלכו ובדקו, מהו הפסוק ה-5708 בתורה, הפסוק התש"ח בתורה, זה הפסוק הזה. והביאך אדוני אלוהיך לארץ אשר ירשו אבותיך וירשת, והיטיבך וירבך מאבותיך. זה הפסוק התש"ח. הפסוק התשכ"ז בתורה, מלחמת ששת הימים, על סיחון, כי היכה השם את זה, כי נכון, נו, עכשיו אני צריך לתנ"ך. והיכה את לבבו למען איפה אתה? וואי, אולי הוא שם. תנ"ך שלי כזה, תנ"ך ג'ינס. לא משנה, נמצא אותו אחר כך. הפסוק התשכ"ז, זה הפסוק הבא. ועשה אדוני להם כאשר עשה לסיחון ולעוג מלכי האמורי ולארצם, אשר השמיד אותם. סיחון אותיות, או הנה, תנ"ך, יש. סיחון אותיות, חוסיין. זה התשכ"ז. 220 קילומטר חוף, זה כל הסיפור. מול 220 קילומטר חוף, 4 מאגרי גז, לא 1, 4. ואחד מהם הגדול מסוגו בעולם, ואחד מהם גם נמצא בדיוק על הגבול של המים הכלכליים של ישראל, עוד כמה קילומטרים מערב, אז זה היה שייך כבר לנובל אנרג'י, תטיס, תמר, כריש ולוויתן, ומחפשים עוד, שזה הופך אותך למעצמה אנרגטית ועצמאות אנרגטית, זה נקרא לסוס לטוב. בגדול, כל מניעה שיש לנו כאן, הפכה לברכה. זה נקרא, אתה אומר, זה באס, יש לי כאן תקלה. לא, זה לא תקלה, אתה לא מבין מה הולך להיות כאן. מהתקלה הזאת הולכת לצמוח לך ברכה עצומה, אני אתן לזה דוגמה קטנה, בסדר? פשוט צריך ללמוד את הסוגיות, אני הכי אוהב ללמוד את שפע השם יתברך, דרך הסוגיות הכלכליות. בשנת 1987, האמריקאים לחצו עלינו מאוד לבטל את פרויקט הלוי. ישראל עשתה מטוס קרב, שהיה באמת הטוב מסוגו בעולם, והאמריקאים לא רוצים שאנחנו נתחרה איתם על אותה נישה, פה שם, לחצו עלינו לבטל את זה. אני זוכר את זה, הייתי בכיתה י"א, משהו כזה, זה היה מכה כזאת, סתירת לחי וזה, ומה יהיה, ובריחת מוחות, ובאמת פוטרו 5,000 מהנדסים. זה המון. 2 אחר כך מגיעה לכאן העלייה מרוסיה עם אלפי מהנדסים מוכשרים כבר.
השוק הישראלי רווי במהנדסים והנדסאים שמחפשים מה לעשות. ואז מתחיל כל האירוע של האינטרנט וההייטק. התנועה הזאת מתחילה. כל העולם עוד זה, אבל פה בישראל יש 5,000 מהנדסים רעבים. חברת ההייטק הראשונה שהוקמה בישראל הוקמה על ידי המהנדס הראשי של פרויקט תל אביב שפוטר. ישראל היא לא רק מעצמת הייטק שרושמת מאות חברות בשנה, אלא היא גם הגיעה מוכנה על קו הזינוק ראשונה. עכשיו, מה קרה? ביטלו לנו את פרויקט תל אביב, אז לאן הלכה התעשייה הביטחונית? אמרו, אוקיי, מתעסק רב, מתעסק עם האמריקאים, לא כדאי. בוא נלך לתחום שאף אחד לא מתעסק איתו, שזה טילים נגד טילים. ונבנה שכבות הגנה. נסחיל מחץ, שרביט קסמים, כלא דוד, כיפות ברזל. אף מערכת בעולם לא מגיעה למערכות שלנו. התד האמריקאי זה כמו משחק ילדים לעומת מה שיש לנו. בכל העולם קונים את הדבר הזה. וזה טכנולוגיות מאוד מאוד מורכבות, הרבה יותר מהמטוסי קרב, כי אתה צריך להגיע לכל מיני זה, ואנחנו גם עכשיו רואים כמה... בסדר, המטוסים נקנה מהאמריקאים, פה נלביש להם את מה שצריך, נשים להם פוצצית חלת, 2 LPO'ות, נשים להם את כל המערכות. אבל הטילים שלנו, שהם כלי אסטרטגי. אז מהדבר ההוא, מהמניעה ההיא, צמח מנוע עצום, זה נקרא לסוס לטוב. אין לנו מים, אז צריך זה, אז מישהו איתי טפטפות. טפטפות עכשיו אנחנו נותנים חקלאות לכל אפריקה ולכל הודו. כמעט מכל מניעה. אגב, אחת הסיבות שהפיתוחים של הטילים היו בצורה מאוד מאוד מתוחכמת, זה בגלל שאת הלוויינים שלנו אנחנו צריכים להעיף לכיוון מערב ולא לכיוון מזרח. כי בדרך כלל כולם מעיפים לכיוון מזרח, עם כיוון התנועה של כדור הארץ, אנחנו לא יכולים כי יש מדינות אויב. אז אתה צריך חישובים אחרים, חישובים האלה אחרי זה שימשו בכל האיצו מאוד את תהליך הפיתוח של כל הטילים נגד טילים. אז זה נקרא לסוס לטוב. זה השמחה הזאת. יש פה טוב, אבל הטוב הזה הוא הרבה מעבר. אתה עושה מעט, הקדוש ברוך הוא משפיע עליך שפע עצום, אתה מתחיל פתאום, יאללה, קדימה. והותירך אדוני אלוהיך. כלומר, אתה תעשה, אבל יהיה יותר ממה שחשבת, עוד יותר טוב, נכון? בכל מעשה ידיך. מה? פרי בטנך, ילודה. אתם יודעים שהילודה היהודית בעלייה, לא בגלל הציבור הדתי, אלא בגלל הציבור החילוני, שנקרא תסמונת הילד הרביעי. הציבור בעם ישראל מאמין במשפחה, מתחתן ויולד. יולד. פרי בטנך, פרי בהמתך, פרי אדמתך, לטובה לחקלאות, אני לא אעריך פה לדבר, אבל ישראל היא מעצמה חקלאית חסרת תקדים, כן? בכלל, זה לא חקלאות, זה הייטק לגמרי, מייצאים פה דברים מטורפים. כי ישוב אדוני לסוס עליך לטוב כאשר שש על אבותיך, ורק אני רוצה להגיד שהמילה לטובה, גם קשורה ליכולת של האדם פה בארץ ישראל, לחיות בדור אחד, ולזכות לכבד את הסבא שלו, ושהנינים שלו יכבדו אותו. זה נקרא